היי, אני עומר ון קלוטן, אני ה-CTO ב-App My Day, חברת סטארט-אפ קטנה, בתחילת דרכה עדיין. אנחנו מייצרים עבור אירועים לבעלי האירוע, רשתות חברתיות פרטיות עבור אורחי האירוע, שלמשל חלקכם אולי מכירים אותנו מחתונות, מאירועים וכולי. מה שאנחנו מספקים זה בעצם רשת חברתית מובילית ל-iOS ואנדרואיד כרגע, והאורחים יכולים לצלם תמונות, לשתף ואינטראקציה ביניהם, מייצר איזשהו אינגייג'מנט יותר באירוע. קצת על ההיסטוריה שלי, עבדתי ב-C# במשך 8 שנים, אחר כך סבלתי 2 שנים בג'אווה, ולאחר מכן נהניתי מסקאלה, קודם כל בניו ברנד אנליטיקס, ואחר מכן עכשיו ב-App My Day, אנחנו גם נכנסים עכשיו לסקאלה. כבר חלק מהמערכת שלנו כתובה כיום בסקאלה, עם פליי וכולי, אנחנו נגיע לכל הדברים האלה. מה זה סקאלה? מי מכם היה בהרצאת introduction to סקאלה? אוקיי, אז חלק מהדברים פה יחזרו, אז אני אעבור על זה טיפה יותר מהר. חלק מהדברים פה יהיו יותר comparison. סקאלה היא שפה מעל ה-JVM, כמו שבדוטנט יש הרבה שפות, כמו VB.NET, C#, F# וכולי. גם ל-JVM יש את אותו דבר. Java היא אחת, היא השפה העיקרית שיושבת מעל ה-JVM, אבל סקאלה היא שפה נוספת, באה מתוך האקדמיה. חוקרת שפות תוכנה אמרה לי שהיה, סיפרה לי שזה היה בעצם כישלון חרוץ ברמה האקדמית, פשוט כי אף אחד לא הצליח לפבלש מאמר שהניק לו איזשהו דוקטורט או משהו מספיק חשוב, אז אנחנו זכינו מן ההפקר. שוחררה לראשונה ב-2003, ויש חברה בשם טייפסייף, חלק מהמרצים פה הם באמת גם כמו סטיפן בהרצאה הקודמת של סליק, מטייפסייף, והשפה הזאת חיה. היא ממשיכה לחיות, כל שנה יוצאת minor version שמבחינת התכולות והתכנים שבה היא יכולה להקביל לאיזה major version. למשל, לפני לא הרבה זמן יצא 2.10, ואחרי כמה חודשים יצא 2.10.1 ו-2.10.2 שהם בעצם bug fixes, bug fix releases. אז השפה הזאת חיה, השפה הזאת מתפתחת, והשפה הזאת היא כל הזמן מתקנים בבאגים, ויש משהו, יש קהילה ויש פיתוח מאחורי השפה. למה אכפת לי? זו שאלה שאני מניח שחלקכם שאלתם את עצמכם לפני שהגעתם לפה. למה אכפת לי? אז קודם כל נתחיל מזה שיש תמיד את המידה הזאת של ה-CLR מול ה-JVM. מצד אחד יש את ה-CLR שהוא של מייקרוסופט, בעיקר בפלטפורמות של מייקרוסופט. יש בו את אקולג'ית, יש בו את הרנטיים וכולי. מצד השני יש את ה-JVM. תמיד טוב לדעת מול מה מצד השני שעובדים, אולי זה יותר טוב, אולי זה פחות טוב, אבל תמיד טוב לדעת. מצד שני יש את החומוס מניפסטו, מי מכאן מכיר את החומוס מניפסטו? מעט מאוד אנשים. החומוס מניפסטו מדבר בין היתר על ההתמכרות הקשה של ישראלים למייקרוסופט. זה מגיע בין אם זה מהצבא, בין אם זה מהממשלה. יש הרבה מאוד חוזים מאוד מאוד חזקים של מייקרוסופט עם המשרדים האלה, ובגלל שהרבה מאוד מהתוכניתנים בארץ מגיעים מתוך המסגרות האלה, אז הרבה מאוד מהם יוצאים נניח מהצבא, אחרי נניח תוכניתנים צבאיים אחרי 5.5-6 שנים של שירות, וכל מה שהם מכירים זה העולם של מייקרוסופט. לעומת זאת, אם תסתכלו על העולם בחוץ, סטארט-אפים, למשל סטארט-אפים בארץ, או בכלל העולם מחוץ לישראל, זה בעצם איזושהי דיספרופורציה אדירה לכמות ההשפעה וכמות הכלים של מייקרוסופט בישראל לעומת העולם מבחוץ, מומלץ בחום כקריאה. Java, אם רוצים כבר לנסות להסתכל על ה-JVM, להיכנס ל-JVM, ה-Java is old. Java היא שפה שעכשיו, למשל, מכניסים לה את Lambda Expressions, דברים שיש ב-C#, משהו שיש ב-C# מאז גרסה 3.0. סקאלה מאוד קרובה ל-C#, בגלל זה גם ההרצאה הזאת, ואם כבר להיכנס לאיפשהו, לאיזושהי שפה, אז כבר להיכנס לסקאלה, וכמובן מתוך הרצון התמידי שלנו כתוכניתנים, ללמוד להתפתח ולהכיר דברים חדשים.
בקצרה, מי משתמש בסקאלה? דברים כמו... כן, שינו את הזה, אתה... סורי. מי משתמש בסקאלה? בין חברות טיפה יותר אג'ייליות כמו טוויטר שעברו מרובי בגלל הבעיות הסקיילינג לסקאלה מעל ה-JVM. שימו לב שהם היו יכולים לעבור ל-JRuby, שזה בעצם רובי מעל ה-JVM. הם החליטו לא לעשות את זה ועברו לסקאלה. הם כרגע, כיום אחד הקונטריביוטרס היותר מוכרים לקומיוניטי הזה של סקאלה. יש להם עשרות ריפויים בגיט-האב. לינקדאין, אמזון, טמבלר, הארכיטקטורה שלהם עכשיו פשוט מבוססת בעיקרה על סקאלה, אחרי הרבה מאוד איטרציות וכולי. C-Sharp וסקאלה הגיעו מרקע מאוד דומה. שתיהן מנסות להחליף את ג'אווה. C-Sharp מצידה כסטק מלא אחר, למדו מהטעויות של ג'אווה והקימו שפה בעצם, שפה ופריימורק ורנטיים שלם לחלוטין. סקאלה באה מתוך העולם של ה-JVM ומנסה לחפות על הפערים ועל הטעויות שיש בג'אווה. שניהם יש benevolent dictators, בעצם אנשים שיושבים וחולשים מעל השפה, מכוונים אותה, אם במייקרוסופט זה אנדרס הלסברג, ואם זה בטייפסף זה מרטין אודרסקי. Design by committee זה למשל הצורה שבה ג'אווה מפותחת ומתקדמת, והיא תקועה. היא פשוט יושבת ולוקח שנים על גבי שנים בין גרסה לגרסה, המלצה מפה, אורקל לא מסכימים, פתאום אחד השותפים האחרים לא מסכימים וכולי, מאוד מאוד קשה לקדם ככה שפה. Strongly statically typed, זה אומר קומפיילר חזק, זה לא שפה דינמית כמו JavaScript או Ruby, שבה צריך לכתוב הרבה מאוד unit testing כדי לחפות על העובדה שאומנם יש את הדינמיות ואת היכולת לעשות דברים הרבה יותר יפים, יפים במרכאות כפולות מאשר שפות סטטיות, אבל צריך לעבוד הרבה יותר קשה כדי לחפות על העובדה שהקומפיילר לא באמת נותן לי דברים מסוימים. ו-Object Functional, שאנחנו ניגע בזה ממש עכשיו. דרך אגב, בגלל שאנחנו קבוצה כל כך קטנה, אתם מוזמנים לשאול שאלות תוך כדי, אין צורך לחכות לסוף, פשוט תרימו יד. אוקיי. אז Imperative versus Functional. Imperative זה הקוד שאתם כולנו מכירים מכמעט כל שפה. אני רוצה לקחת, יש לי מערך של persons, ואני רוצה להשיג את כל השמות של האנשים מתחת לגיל 18. אז אני עושה איזשהו for each כזה, מקבל את האובייקט, עושה אם ה-person age קטן 18, תוסיף אותו לאיזשהו ליסט, ואחר כך על הליסט הזה אני יכול לעשות דברים. זה בעצם איזשהו איטרציה וסינון מסוים. לעומת זאת, יש לנו את לינק, שאני מניח שכולכם מכירים, שלינק הוא גם דקלרטיבי וגם פונקציונלי, מה אני מתכוון? זה אומר שכל מה שאני צריך להגיד זה מה צריך להיעשות, זה הדקלרטיביות, ואני בעצם פועל רוחבית, שלמשל אני אומר, person.age קטן מ-18. עכשיו, למה זה פונקציונלי? כי מאחורי הקלעים זה מתרגם ל-people.where, person ל-person age קטן מ-18, lambda expressions בעצם. עכשיו, ההבדל בין C-Sharp לבין Scala הוא בעיקר סינטקס. אז יש לנו where שהופך להיות filter, יש לנו select שהופך להיות map, ויש לנו underscores, underscores everywhere. זה בטוח ראיתם במצגות האחרות. סקאלה באה ואומרת, יש הרבה דברים שהם פשוט ברורים מאליהם, וחבל להשקיע בלייצר עוד variable מסוים בסקופ שלי. אז למשל, את במקום לעשות where person שווה מ-person ל-person.age קטן מ-18, אני אומר filter underscore.age קטן מ-18. ברור לי שאני אצטרך להשתמש באובייקט הזה שאני רץ עליו, אני פשוט עכשיו, יש איזה placeholder שקוראים לו underscore. זהו. עכשיו, הדבר העיקרי שהוא שונה זה strict versus non-strict. ב-C-Sharp, ב-.NET, האיבליואציה של הדבר הזה היא לא נעשית בקטע קוד שכתבתי, אלא רק אחר כך שאני מייצר איזשהו אובייקט קונקרטי, אני עושה איזה to list או משהו כזה. זה נקרא non-strict, lazy. לעומתו, סקאלה דוגלת בצורה אחרת שהיא strict, שזה immediate.
זה אומר שכשאני מייצר, למשל במקרה הזה, people.filter, אחרי שהשורה הזאת, השורה הזאת בעצם מתבצעת, נוצר לי איזשהו collection מאותו טיפוס כמו של people, ורק שיש בו פחות אובייקטים. אחר כך, השורה הבאה, נוצר לי collection מאותו טיפוס של people, אבל לסטרינגים, ומתבצע. בעצם יש לי כל פעם מחדש, יש לי את הריצה והיצירה של collection חדש. כמובן שסקאלה אמרו, ברור שתצטרכו מתישהו לא להשתמש בזה בצורה הזאת, ולכן הם עשו views. אז כל מה שצריך לעשות זה ה-people.view, וזהו, זה מתנהג באותה צורה בדיוק כמו ב-C#. ויש הרבה יותר ממה שאנחנו יכולים להקדיש בזמן הזה, בשביל לדבר על בדיוק מה זה functional, מה העקרונות וכולי. אני בטוח שחלקכם מכירים functional, מי שלא, זה חומר קריאה נהדר. סינטקס לא משנה, בסופו של דבר. כל השפות זה אותו דבר, כל השפות עושות אותו דבר. למשל ב-C# יש לי class שיורש מ-foo ומ-i-buzz. בסקאלה אני עושה class foo extends bar with buzz, ואז כל נוסף אני עושה פשוט עוד with. או class foo of t-bar או class foo of t-bar ופשוט סוגריים נראים אחרים. או בנוסף אני יכול להגיד יש interface, בצד שני בסקאלה קוראים לזה traits, זה טיפונת שונה, אבל בעיקר סינטקסית. איך אני מגדיר מתודה? מתודה ב-C# אני מגדיר int foo string s מחזיר 42. בסקאלה אני לא צריך להגדיר מה הטיפוס של ההחזר, של הערך החזר, הוא מסיק את זה לבד, type inference. אני גם לא צריך לרשום return, אנחנו נגיע גם למה אני לא צריך לרשום return, ופשוט אני אומר, התוצאה של המתודה הזאת היא 42. ועוד הרבה דברים, אבל סינטקס כן משנה. איפה הוא כן משנה? הוא משנה בדברים שאנחנו לא אומרים. למשל, ב-C#, ה-defaults זה private ו-sealed. זאת אומרת, אם אני רוצה שמתודה מסוימת תהיה פאבליקית, אני צריך לרשום public. אם אני רוצה שתהיה virtual, אני צריך לרשום virtual. בסקאלה, הדיפולטים הם public ו-virtual. עכשיו, זה מגיע מתוך המנטליות של ג'אווה, מתוך העולם של ג'אווה, וב-99% מהמקרים, כל מי שמאיתנו שלא כותב API libraries, או libraries בכללי שהוא מפיץ אותם ל-third parties, לא באמת צריך להתעסק עם הדברים האלה. זה איזשהו best practice וכולי, אבל טוב לדעת את זה. Immutability. אנחנו מכירים מ-C# את immutability כמו למשל סטרינגים, שאם אני רואה, מה זה immutable? Non-mutable. אני רוצה לשנות את הסטרינג, אני לא יכול לשנות את הסטרינג. אני צריך ליצור עותק של הסטרינג הזה, שהשינוי חל בתוכו, אוקיי? אז בסקאלה יש לי בעצם שני טיפוסים, שתי הגדרות של משתנים. אחת val ואחת var. val היא מקבילה ל-read only. היא אומרת, ברגע שעשיתי set למשתנה הזה, אני לעולם לא אוכל לעשות לו set מחדש. למשל, שימו לב, ב-y הוא לא יאפשר לי להכניס את 3, כי y מוגדר כ-val. אם הוא לב, פה יש, שוב, ב-X ו-Y יש פה את ה-type inference שאני מסיק, הקומפיילר מסיק, ש-X הוא integer, כי ה-value שהוא נכנס אליו הוא integer. Y, אני יכול להגיד לו, Y הוא integer, אם ממש ממש בא לי. לעומתם, יש var, ש-var אומר, אני mutable, אפשר לשנות את הערך שלי. אבל, בגלל ה-immutability by default, ברגע שרואים בסקוד סקאלה את המילה var, זה איזשהו code smell. משהו כאן לא בסדר, כי אנחנו עובדים בצורה שהיא לא הכי רגילה בסקאלה. אז עדיף להימנע מוורים, אלא אם במה שממש חייבים. Lazy val, מי כאן מכיר את Lazy of T? אוקיי, מעט. בדוטנט יש בדיוק את אותו מנגנון. Lazy evaluation, נסתכל למשל על הדוגמה. Lazy val x שווה 10, ב-x אין כלום עכשיו. אין שום דבר ב-X. כי X, אני מכין אותו שברגע שיצטרכו את הערך שלו, אז יהיה בו 10. אז זה אומר למשל, בשורה השנייה, אני עושה val y שווה X, אז y אומר X תן לי את הערך שלך, ורק בנקודה הראשונה שצריך לגשת אליו, אז הוא באמת מייצר את 10 ב-X, ואז שם את זה, מעתיק את זה לתוך y. כן. לא הבנתי עדיין, גם אמרו זה בהרצאה הקודמת. למה הסקאלה מעודדת את ה-immutability? למה סקאלה מעודדת עם immutability? רק משתנים רגילה.
זה, שוב, זה איזשהו, אני יכול להיכנס לזה, זה העולם של תכנות פונקציונלי, זה איזשהו shared state ו-mutable state, זה איזשהו anti-pattern ל-concurrency, בין היתר. אבל שוב, זה פשוט נושא גדול מדי בשביל ההרצאה, אני מתנצל, אין בעיה לדבר, כאילו, נדבר על זה אחר כך. אז lazy val בעצם מייצר, אם למשל, דוגמה לשימוש בזה, אם למשל יש לי איזשהו ריסורס שהוא אינטנסיבי, ואני לא באמת רוצה בעליית המערכת, בגישה הראשונה בעצם לקלאס הזה, לגשת לריסורס הזה ולעכב, אלא רק בגישה הראשונה אני אשתמש ב-lazy val, ואז רק בפעם הראשונה שאני באמת צריך את הערך, אני אוכל לקבל אותו. ו-collections. collections עומדים באותו כיוון גם, הם הולכים באותו כיוון של immutability. אני מייצר פה map, וואו. כפתור לא נכון. אני מייצר פה map. המאפ הזה הוא key אחד שהוא לערך A, וkey 2 שהולך לערך B. זה איזשהו syntactic sugar. זה, אנחנו נגיע ל-case classes, וב-case classes זה מוסבר למה. זה בעצם איזשהו syntactic sugar key value pair כזה. אז אני יצרתי map עם שני ערכים, key 1 וkey 2, ועכשיו אני רוצה להוסיף את key 3. ב-default collections אני לא יכול לעשות את זה. מה אני כן יכול להגיד? אני יכול לעשות map ועוד את ה-key 3 הולך ל-C. מה שזה עושה זה מייצר לי אובייקט חדש שהוא ה-keys 1, 2 ו-3. זאת אומרת, immutable collections by default. Tuples and case classes, tuples... זה לא יכול להיות יקר, אם זה דיקשנרי מאוד מאוד גדול, בעצם מעתיק עכשיו, מייצר לא, מייצר רשים, בלגן, וזה רק בגלל שהוא הוסיף אליו קי נוסף. כן, זה יכול להיות יקר, ובגלל זה סקאלה יש לה גם mutable collections, למקרה שה-performance hit הוא כל כך גדול, אבל הבסיס הוא לנסות להימנע מ-mutable collections ולהימנע מאיזשהו state שאפשר לשנות אותו. נמשיך. Tuples הם first class citizen. Tuples זה בעצם סט של ערכים, טיפוס שהוא, למשל במקרה הראשון שלי פה, יש לי את val tuple שווה ל-1 וסקאלה ו-3.0. מה זה עושה? זה מייצר לי טיפוס מסוג tuple 3 of int string ו-double. עכשיו יש לי איזשהו ad hoc type כזה, שאני יכול להשתמש בו, למשל בשורה השנייה, printline tuple נקודה underscore 2. הוא ניגש לאיבר השני בטאפל ומדפיס אותו. אז במקרה הזה printline יעשה print לסקאלה, למילה סקאלה. יופי. אבל איפה החוזק בזה? מה זה underscore 2? לא 2. ה-underscore 2 זה בעצם הסינטקס לגשת לממברים. זהו, זה הסינטקס לגשת לממברים בצורת typed. בתוך הטאפל. אפשר לעשות אייטם במקום אחד או אייטם במקום שתיים בצורה קצת אחרת, אבל אז לא יהיה טייפט, כי אז אתה צריך מהמתודה הזאת להחזיר טיפוס שונה כל פעם. אתה לא יכול להגדיר איזה טיפוס זה יהיה. עכשיו, כן. האם אפשר לדעת טיפוס של משתנה כאילו? טיפוס של משתנה? בטח, בטח, בטח. הכל פה טייפט. הכל טייפט. אפשר לעשות נקודה, פשוט אם אנחנו רוצים להגדיר, אפשר לעשות הטאפל הזה, טאפל נקודתיים, הטיפוס שלו, ואז יהיה explicitly רשום, זה הטיפוס. ואז נניח אני עושה לו סט למשהו שהוא לא הטיפוס הזה, הקומפיילר יצעק עליי. אבל אם אני נותן לו להסיק מה הטייפ, אז זה לא משנה מה הטייפ שאני שם עליו, הוא יסיק. ואז בהוראות הבאות, בשורות הבאות, הוא פשוט ישתמש בטיפוס שהוא יסיק על טאפל, וממנו הוא ישליך בעצם על השורות הבאות. ואם בשורות הבאות עשית משהו לא חוקי, אז הוא יצעק בזמן קופילציה. בדיוק, בגלל שזה statically typed, בגלל שיש לזה type, וזה לא סתם איזשהו משהו אבסטרקטי, איזה object או משהו כזה, אז הוא יצעק עלינו, אם אנחנו נניח נעשה, tuple נקודה underscore 2 פלוס 1. הדוגמה השנייה היא, למשל, אני מייצר פונקציה, def, אמרנו זה פונקציות, def foo שלא מקבלת כלום, ומחזירה טאפל של עומר ו-new person. יופי, אז החזרתי טאפל, בעצם החזרתי שני ערכים מהמתודה. אז לא החזרתי אחד, ולא הייתי צריך ליצור טיפוס שלם בשביל להחזיר שני ערכים, אלא החזרתי טאפל. ואז מה אני עושה? אני יכול לעשות את ההפך. אני יכול לפתוח את הטאפל. פה אני מקבל את foo, ושומר אותו בשני משתנים.
פה אני יכול להגיד, הטאפל, אני פותח את הטאפל, ואני אומר, בנאים יהיה הערך עומר, ובפרסן יהיה ה-new person. אז בעצם עשיתי את הפעולה ההפוכה. כמו שאמרנו, first class citizen, ממש אפשר לעשות דברים שב-C-Sharp ממש לא חושבים לכיוון הזה אפילו. ואז אני יכול לעשות print line name, ו-name הוא string. למה? כי הטאפל שממנו הוא הוציא את הערך הזה, הערך הראשון הוא string. Case classes זה להגדיר טיפוסים מהירים, immutable ובצורה מאוד מאוד קלה. אחד הדברים שסקאלה עושה זה להוריד את כמות הקוד המיותר, הבוילר פלייט שצריך לרשום. למשל, במקרה הזה אני רוצה לייצר class person שיש לו שני properties במרכאות כפולות, ממברים, אחד name והשני age. כל מה שאני צריך לעשות זה להגדיר case class person שיש לו name ו-age. עכשיו נוצר לי טיפוס, person, עם שני ולים, name ו-age, עם כל מיני תוספות נחמדות. אני יכול לייצר person, הנה בדיוק המאפ, מה שדיברנו, שלא היה צריך לעשות new, במקרה הזה למשל לא צריך לעשות new, כי זה איזו תוספת נחמדה שיש לperson. אני עושה person עומר 30, אז הוא מוודא שעומר זה string ו-30 זה integer, זה איזשהו constructor שהוא גם מייצר בשביל כל העניין הזה, עושה print line. ונניח היה לי יום הולדת והגיל שלי עכשיו הוא 31, אני לא יכול לעשות set ל-age. למה אני לא יכול לעשות set ל-age? כי כמו שאמרנו, כל הממברים הם ולים. אי אפשר לעשות set. מה שאני כן מקבל מ-case classes זה דרך מאוד מאוד קלה להעתיק ולשנות, לעשות איזשהו morphing. אז למשל אני יכול לעשות פה p.copy כשה-age הוא 31. מה שאני אקבל ב-new p זה בעצם person, שהנאים שלו הוא עומר, כי לא שיניתי אותו, והאייד שלו הוא 31. יש לי עותק עכשיו, שהעותק הזה מכיל שני ערכים שונים. אחד דומה, אבל השני בעצם שיניתי אותו, ועכשיו יש לי עוד טיפוס, עוד אובייקט שהוא אימיוטבול עם הערכים האלה. Everything is an expression. זה פיצ'ר שהיה ממש חסר לי ב-C-Sharp. באמת. אני, עוד לפני שהכרתי את Java או את Scala, היה לי ממש ממש חסר עם זה. הטרנרי אופרייטר, כולכם מכירים אותו, x שווה שווה 10, אם כן אז yes, אם לא אז no. פה בסקאלה אפשר פשוט לעשות if. עכשיו, למה אני יכול לעשות if? זה if סטנדרטי, זאת אומרת, זה לא איזשהו קונסטרקט מיוחד של השפה וכו'. אני פשוט, כל בלוק מחזיר ערך. אז ה-if הזה, יש לו טיפוס החזר. הטיפוס שלו הוא string. אז אני אומר, if x שווה שווה 10, yes, else no. ועל v יקבל ערך yes or no. ו-v יהיה string. כי זה כאילו איזושהי, כאילו קראתם לאיזושהי פונקציה שמחזירה string. יש גם טרנרי אופרטור? אין צורך בטרנרי אופרטור, ולכן אין אותו. אין אותו. כי חבל לייצר עוד קונסטרקט שעושה בדיוק את אותו דבר ונראה אחרת פשוט. סתם מבלבל. באותה צורה למשל, אני יכול להגדיר פונקציה שיש בה איזשהו try finally, וכל איזה בלוק בתוך ה-try finally בעצם מחזיר לי משהו אחר. אז הפונקציה הזאת היא inferred להיות integer, מחזירה integer. עכשיו, הקומפיילר פשוט ירוץ, סליחה, הרנטיים פשוט ירוץ, מה-try נניח, אני לא זורק exception, אז הוא יחזיר מהבלוק של ה-try את 42, ואז יחזיר מהבלוק שעוטף אותו של המתודה 42, ולכן foo יחזיר 42. בגלל זה, בדרך כלל, בקוד סקאלה לא תראו את המילה return. אפשר לעשות את זה בשביל לעשות short circuiting. למשל, אם המשתנה הזה לא מתאים לי לתנאים, אז return משהו. return false. ואז שאר הקוד. אבל זה לא סטנדרט, זה לא טבעי לסקאלה. ויש להם מנגנון מיוחד שמשתמש בזה. הצורה הטבעית של סקאלה היא בעצם להחזיר את מה שיש בסוף קטע הקוד. זה הערך שמוחזר. יש אפשרות, כל מה שאני עושה פה זה קיצורים, על קיצורים על קיצורים. אפשר לעשות את ה-return type, ואז למשל אם אני אומר defu בסוגריים, נקודתיים string, זה אומר מחזיר string, זה אני אקבל compile time error, כי ה-code paths לא מחזירים string, הם מחזירים integer. מה מקודם? טמפלים הם immutable? שוב, הכל by default immutable זה הנחת היסוד. אם יש משהו שהוא immutable בדרך כלל, או שיקראו לו mutable משהו, או שהוא יהיה בפקאג' namespace של mutable, כמו הקולקשנים, שזה Scala collections, mutable, ואז כל הקולקשנים. אם במתודה הזאת אתה מחזיר בטריי 42, אבל בפיינלי סטרינג, אז הוא יבין שאתה רוצה להחזיר אובג'קט או לא יודע מה?
אם אני מחזיר 42 מהטריי ובפיינלי מחזיר סטרינג, הוא יחפש את ה-common ancestor הכי קרוב שיש להם ויחזיר. בסקאלה, אם אני זוכר נכון, זה יהיה anyref או any, שזה איזושהי מקבילה לאובג'קט ב.NET. Pattern matching, זה, אני חייב להגיד, אישית, זה הדבר הכי מגניב שיש בסקאלה כמישהו שמגיע גם מהעולם של C-Sharp, גם מהעולם של Java. Pattern matching זה switch case על סטרואידים. זה משהו שנמצא בהרבה מאוד שפות פונקציונליות. בואו נעבור על זה רגע. למשל, יש לי ול V שהוא מסוג any, אוקיי? שזה יכול להיות הכל, זה בערך רמת האובג'קט ב.NET, והוא מקבל ערך מתוך פו. עכשיו, אני לא יודע מה קיבלתי מתוך פו, אני לא יודע איזה טיפוס קיבלתי מתוך פו, אבל אני יודע שהוא מייצג מספר. אוקיי? יכול להיות integer, יכול להיות double, יכול להיות string שהשם של המספר. אז מה שאני עושה, אני עושה v-match. match בעצם זה ה-pattern matching, ואז אני מייצר קייסים. הקייס הראשון שלי אומר, אם v הוא integer, אז אני עושה לו bind ל-variable בשם i, ל-val בשם i, ו-i יהיה typed להיות int. מה זה אומר? זה אומר שאני לוקח את הטיפוס, את v בעצם, שואל אותו, האם אתה אינטג'ר? אם כן, אז אני מעתיק אותך לתוך i שהוא אינטג'ר. ואז אני פשוט יכול להחזיר את i, כמו שאמרנו, אין ריטרן. אז הקוד, ברגע שאני אכנס לקייס הזה, אני מחזיר החוצה את הדבר האחרון שיש, שזה i. לעומתו, הקייס השני, למשל, זה דאבל. אז d מקבל את הערך של v בתור דאבל. אני לא צריך לעשות את ה-if instance of ו-casting וכל הדברים הדי מכוערים האלה. זה קונסטרקט שקיים בשפה. אז אני אומר, אם v הוא דאבל, תכניס את הערך שלו כדאבל לתוך d, ואז תחזיר את d to int. ואז בעצם החזרתי שוב אינטג'ר. ואם למשל, אני לא חייב אפילו לעשות binding, אני יכול להגיד אם זה הערך 1, אם זה סטרינג עם הערך 1, תחזיר 1. והאנדרסקור פה, כמו שאתם מכירים הרבה אנדרסקורים בסקאלה, אנדרסקור פה זה בעצם איזשהו קייס של whatever, כל השאר, תחזיר 0. עכשיו, בגלל שהחזרתי i, שזה אינטג'ר, d to int, שזה אינטג'ר, 1 ו-0, אז האינפרנס הוא ש-x יהיה אינטג'ר. אז אני בעצם לקחתי v, שהוא איזשהו unknown type, ובצורה typed לחלוטין, שהקומפיילר יצעק עליי על כל טעות שאני אעשה, מחזיר, הופך אותו לאינטג'ר. עוד פיצ'ר ממש מגניב של pattern matching זה unapply. נניח יש לי שוב את הקייס קלאס פרסון שאנחנו מכירים, זה איזשהו קלאס עם name ו-age, כמו שדיברנו. p מקבל איזשהו ערך מ-foo, ואני יודע אחד משניים. foo מחזיר לי או tuple של פרסון, שזה name ו-age כ-tuple, או איזשהו ערך מטיפוס person. עכשיו, לשניים האלה אין אב משותף. אז אני צריך להתחיל לברר איזה אחד מהם זה. אז אני עושה פה דבר כזה. אני עושה p-match, ואז אני אומר, אם זה person, אם זה טיפוס, משהו מטיפוס person, ואז אני פותח את person. אני אומר, מתוך person, תעשה bind ל-age, ל-value השני פה, ותחזיר את age. underscore פה אומר, לא אכפת לי. אני לא רוצה לזהם את רשימת ה-values שיש לי בסקופ, אני לא צריך את name. אז אני מוותר עליו, שיהיה פשוט, שיהיה קיים. באותה צורה אני יכול לבוא ולהגיד פה, case שזה tuple, פתחתי את הטאפל, לפתיחה הזאת קוראים unapply, פתחתי את הטאפל, יש לי underscore, לא אכפת לי בעצם, ויש לי age שהוא חייב להיות מסוג integer. אז אני יכול להגיד את ה... טיפוס אפילו בתוך unapply. ועכשיו אני יכול לעשות את ה-unapply אפילו רקורסיבית, יותר עמוק פנימה. אם זה tuple של tuple וזה, המיית, אפשר לעשות הכל. אז אני אחזיר age. אחרת, exception. למה אתה צריך את השורה הראשונה? השורה ה? case person, אם יש לך את השורה השנייה. זהו, כי השורה הראשונה היא בעצם, אם הטיפוס הוא person, אז תסתכל פנימה, והשורה השנייה אומרת, אם זה טאפל, שהערך השני שבו זה אינטג'ר, אז תיכנס פנימה. ואז בעצם יש לי את הכל בצורה טייפט לחלוטין. אובייקט אחר שיש בו אייג' לא... אובייקט אחר שיש בו אייג' לא, כי אני לא, אני בעצם לא אמרתי בצורה אקספליסית שיש, אני תומך בטייפ הזה. אז אם אני יהיה לי אובייקט שהוא אייג' וכולי, אז זה יהיה מאוד דינמי. אני לא אוכל לעשות בדיקה של קומפילציה ולהבין שבאמת אני יכול להשתמש בו. אני יכול, אתה יודע, אם יש לי person 2, whatever, והוא יש בו אייג', אני יכול להוסיף עוד קייס של person 2. בדיוק. אתה יכול להגדיר שבכל
להגדיר פונקציה שמקבלת משהו שיש לו age? להגדיר פונקציה שמקבלת משהו שיש לו age? כן, אני יכול להגדיר את זה, קוראים לזה structural types, לצערי מפאת קוצר הזמן לא הכנסתי את זה, אבל זה עוד משהו שאפשר לשבת לקרוא עליו, מאוד יפה, זה מאוד קרוב לדאק טייפינג אם מוכר. נתקדם pattern matching ל-collections, יש לי list של persons, אוקיי? אנחנו חוזרים שוב לפרסן, יש לי def get list of persons, שפה בא לי לעשות פשוט list track, אוקיי? ואז אני אומר על get list of persons, בעצם על הערך שחוזר מהמתודה הזאת, שימו לב לפונקציה הזאת, אין סוגריים אפילו. אני יכול להחליט שאין אפילו רשימת ערכים שמועברים לפונקציה הזאת. אז get list of persons בעצם עושה match, אז על זה match, זה אומר match על הערך שחוזר מהפונקציה הזאת. ואז אני אומר case list track. עשיתי unapply ל-list, פתחתי את האובייקט list ואין בו שום דבר. כשיש בו אפס ערכים, תחזיר no one. עכשיו מה עשיתי פה בשורה השנייה? פתחתי את האובייקט ליסט ואמרתי, באובייקט ליסט יש רק אובייקט אחד, והוא מסוג person. זאת אומרת, עשיתי unapply recursivit פנימה. אני חוקר יותר עמוק את הvalue שקיבלתי. ואם לperson הזה, קח את הname שלו בלבד ותגיד, זה רק הוא. זה המון שורות לעשות דבר כזה, והמון boilerplate לעשות דבר כזה בהרבה שפות אחרות, גם ב-C#. וcase many, עכשיו, יש לי פה אפשרות של 0 values, אפשרות של value 1, ואז אני אומר, כל השאר, אני עושה bind ל-list. עכשיו, many הוא יהיה ה-list. אני יכול כמובן להשתמש ב-get list of persons, אבל אז אני אעשה אבולואציה לפונקציה הזאת שוב. אני לא רוצה לעשות את זה. אז אני עושה bind ל-list, many עכשיו הוא list of person. ואז אני אומר, many.size people. ואז נניח היו לי 3 אנשים ברשימה, אז זה היה רשם, 3 אנשים. הפרינט ליין פה, במקרה הזה, ידפיס no one. למה? כי החלטתי לעשות list empty. אז זה מאוד מאוד חזק. many זה... רגע. many זה val שנוצר לסקופ של הקייס. שהוא מטיפוס list of person, ומכיל את הרשימה הזאת במקרה שלא נכנסנו לקייס הזה ולא נכנסנו לקייס הזה. לא צריך לעשות ברייקים, פשוט כי כל קייס הוא עומד בפני עצמו. אוקיי? לסיכום על pattern matching, switch case on steroids, באמת. First class language construct, זה אומר שאפשר להשתמש בו בתוך דברים, לשלב אותו עם דברים אחרים וכולי. יש בפנים גם partial functions, שזה נושא אחר, שאנחנו לא נחזה אותו במקרה הזה. ו-statically checked for comprehensiveness. אם אני עושה דבר כזה, אני אומר list, איזשהו list, match, ואני אומר רק אם הוא אפס, אם אין בו ערכים, תחזיר nothing, הקומפיילר יגיד לי, רגע, יכול להיות שפספסת כמה דברים שונים. כמו למשל, במקרה הזה, מה אם יש לך ליסט עם משהו בפנים? לא בדקת את זה. כדאי שתבדוק את זה, אחרת ברנטיים, אתה עלול ליפול על זה עם איזשהו אקספשן. כן. לא, זה לא, זה קוד סקאלה, זה שפה אחרת לחלוטין. מתחת לזה זה מתקמפל לבייט קוד, שזה כמו ה-IL, ש-C# מתקמפל אליו. לא מתקמפל לג'אווה ומשם לג'אווה? זה לא מתקמפל לג'אווה משם הזה, לא, הוא מתקמפל ישירות לבייט קוד, כמו כל שפת... סליחה, אני לא שומע. הבייט קוד יכול לייצג משהו שאי אפשר לכתוב בג'אווה? הבייט קוד יכול לייצג, כן, דברים שאי אפשר לכתוב בג'אווה, פשוט בגלל שאתה יודע, הג'אווה יש לה איזשהו סט של סינטקס. שאתה צריך לעבוד איתו, אבל יש הרבה שפות אחרות שיושבות ומייצרות בייט קוד. כמו שב-C# אתה גם לא יכול לעשות את כל מה ש-IL מאפשר לעשות. אז למה סקאלה אין? שאלה טובה. קומפיילר מהיר. אין. כל אחד ואחד מהאנשים שעובדים בסקאלה יודע את זה. זה אמת עצובה קצת, בשביל זה צריך מחשבים יותר מהירים או יותר חזקים, או עם זיכרון או יותר גדול, או עם SSD, כהארד דיסק וכולי. הקומפיילר הוא איטי. אנחנו נראה בסוף איזושהי דוגמה קצת. איטי זה ברמה של תשב בחיבוק ידיים ותחכה שהוא יקמפל. יש דרכים לעקוף את זה קצת. אפשר להעלות את הקומפיילר ופשוט שיגיב לשינויים. יש כל מיני דרכים לעשות את זה ולהאיץ את התהליך הזה. זה מגיע מסיבה אחת פשוטה. הקומפיילר ממש ממש חזק ועושה המון דברים. בין אם ראיתם implicits באיזושהי אחת ההרצאות האחרות, בין אם ראיתם את כל ה-type system המאוד ענף שיש לסקאלה,
קומפיילר עובד קשה, אז הוא עובד לאט. מגרסה לגרסה זה משתפר, כמו שאמרתי, כל שנה יוצאת גרסה. בהחלט הקומפיילר משתפר משנה לשנה, וגם האמת בפיקסים לפעמים. סקאלה קיימת מאז 2003. כן. לא כמו C-Sharp, שקיימת מ-2000, אבל מ-2003. C-Sharp's Value Types, זה מגבלה שמגיעה מתוך JVM. JVM, יש הכל Reference Types, מה שאתם מכירים. אין את ה-Built-ins, או את ה-Structs ואת ה-Inams, שיושבים על הסטק ומתנקים בסוף המתודה. זה יותר עניין של פרפורמנס, פחות עניין של אשכרה מעניין. אם אנחנו מגיעים למצב שצריך את זה, באמת צריך את זה, זה micro-optimizations שאותם עושים בצורות פשוט אחרות. יש משהו שנקרא value types, אבל הוא קצת שונה והרבה יותר מוגבל ממה שיש ב-C-Sharp, וזה פיצ'ר חדש ב-2.10. Partial types and methods. Partial types, אנחנו מכירים את זה מ-code generators, למשל ה-Windows Forms, שהיה מייצר קובץ נקודה designer וקובץ רגיל, ואז היינו יכולים לכתוב את אותו קלאס בשני קבצים שונים. זה קיים בערך רק ל-generators. ו-partial methods, אני לא מכיר בן אדם אחד שישתמש בזה, אם אתם השתמשתם בזה, זה... אז אני מכיר בן אדם אחד שישתמש בזה. מצוין. אבל זה נדיר להשתמש. מה זה? מהזוועות של Entity Framework. Getters and Setters, אין. ניגשים, זה די טאבו C-Sharp, אבל ניגשים ישירות לממברים, ישירות לפילדס. בגלל שההגנות האלה של immutability בעיקר בדרך כלל קיימות, אז זה אומר שבמקום לייצר פילד ואז לייצר לו רק גטר, כי זה בערך כל מה שעושים, פשוט ניגשים ישירות לפילד. יש אפשרות לעשות גטרס וסטרס, אבל זה סינטקס די זוועתי, לא ממליץ עליו. אתה ראית קודם שעושים נקודה קופי ואז אנחנו עושים משתנה חדש. כן, למשל הנקודה קופי ב-Case Classes, הוא מאפשר לעשות עותק של אותו אובייקט עם דברים שונים טיפה, עם פילד שונים. הניהול זיכרון הוא חלק, הוא טיפה יותר מתקדם ממה שאני הולך לדבר פה. יש garbage collection עם כל ה-memory management הרגיל, שמגיע יחד עם ה-JVM. ואפשר, יש כמה JVMs, וכל אחד מהם יש לו את הצורה שבה הוא עובד, וגם אסטרטגיות לאיך ננהל לזיכרון. אני לא הולך להיכנס לזה, פשוט שזה מסובך קצת לצערי. בגלל שפונקציות לא חייבות סובליים, אתה יכול לדמות גטר. אני יכול לדמות גטר, ואפילו בחלק מה-IDEs הוא יגיד לי, היי, זה נראה כמו גטר. אתה בטוח שאתה רוצה לתת לו סוגריים? אז זה כן, אפשר לדמות את זה, אבל בדרך כלל לא כל כך צריך את זה. כי גם אם נניח אתה רוצה בקריאה הראשונה לייצר את הערך ואז להחזיר אותו, יש lazy val בשביל זה, אז לא באמת צריך את זה. ו-N for ו-for each. רגע, מה? N for ו-for each? אז זהו שיש, אבל בערך. אז אני שם פה איזשהו קוויאט כזה. For, למשל, זה הראשון זה for each, call person in persons, yield, שזה לא yield של C-Sharp, אם אני מבלבל אתכם אני מתנצל. Yield person נקודה name בעצם אומר, תחזיר לי מהבלוק של ה-for each הזה את רשימת ה-person נקודה names, ו-for i 0 until persons נקודה size, yield persons i name. זה ה-for הרגיל. אבל זה לא באמת, כי זה מה שנקרא for comprehension, ומאחורי הקלעים זה מתורגם לסינטקס שאנחנו מכירים, למשל בחלק הראשון ב-for each, עושה persons נקודה map, אז זה מה שקורה מאחורי הקלעים, זה רק איזשהו סינטקטיק שוגר, ובשני הוא מייצר אובייקט מסוג range, שאובייקט מסוג range מייצג את כל המספרים מ-0 עד persons נקודה size לא כולל, ואז עליו הוא עושה map, ואומר, כל אובייקט שם זה integer, אני אקרא לו i, ואז אני אקח את persons במקום i נקודה name. זה מה שבתכלס קורה. אז אפשר להגיד שיש for, ואפשר להגיד שאין כל כך for, אבל להחלטתכם. אפשר מה? לא, yield הוא חלק מהסינטקס פשוט. יכול להיות שגם מי מכם ששם לב לקוד בהרצאה על סליק, אז היה הרבה מאוד יילדים, כי הוא השתמש הרבה מאוד ב-for comprehensions. דברים בשפה שאני לא הולך לחסות, מפאת קוצר הזמן ההולך ומתקצר עוד יותר ויותר. זאת רשימה של דברים שאני לא הולך לעבור עליהם, הם כל אחד ואחד מהם מגניבים בפני עצמו.
יהיה את ההרצאות אחר כך אונליין, אני מאוד מאוד ממליץ לשבת ולהסתכל קצת. אחד הדברים שכל הזמן הוזכרו פה זה מקרוז, זה גם ממש מגניב, אבל זה מפוצץ את הראש לאנשים. אני פעם ראשונה שכתבתי מקרו, התפוצצתי הראש איזה 5 פעמים ככה ברצף, סבבה. אבל זה שוב, זה מגניב מאוד. כן. נעבור טיפה יותר לתכלס, tooling and libraries. יש 20 שנה של ג'אווה כמעט. 20 שנה של טולינג, 20 שנה של libraries, דברים, כל דבר שמגיע מעולם הג'אווה, כל דבר שמגיע מכל שפה שיושבת על ה-JVM, יש אותו חינם אין כסף. קיבלתם אותו. לחלקם יש אפילו סקאלה רפרס, כדי שזה יהיה יותר אידיומטי לשפה, זאת אומרת, שירגיש יותר טבעי להשתמש בזה. יש אחלה של community, יש מחולק לשני חלקים. אחד זה engineers, זה... אם אני לא טועה, כולנו, שזה החבר'ה שגורמים לדברים לקרות, ומצד שני, והם מייצרים, מייצבים את השפה, גורמים לקומפיילר להיות יותר מהיר, כותבים libraries שמאוד מאוד מקלים על כתיבה של מערכות, למשל שעובדות מול דאטאבייסים. ומהצד השני, יש את הדאטה, את הסיינטיסט, לא דאטה סיינטיסט, את הסיינטיסט שהם אנשים עם דוקטורטים במדעי המחשב ומתמטיקה, שמייצרים דברים כמו סקאלה Z, שרק מבלבל אנשים, מבלבל את האנג'ינירס, אבל אחרי כמה שנים, אז אומרים, זה מצוין, בואו נכניס את זה לתוך הזה, כי זה לתוך הסקאלה, לתוך הפריימורקים שלנו, כי זה ממש ממש טוב. מה קוראים למשל? זה דבר של לפוצץ את הראש, אבל עוד מעט יכניסו את זה גם לתוך דברים, ואז תצטרכו לכתוב פחות קוד אפילו, כי דברים יג'נרטו אוטומטית. שהטולינג יש 20 שנה של ג'אווה וזה, כי מה... זה מה? הטולינג לא באמת שם. הטולינג שם, 20 שנה של ג'אווה, זה אומר שיש את כל JDBC לגשת לדאטאבייסים, יש את כל הדאטאבייסים של, לא יודע, פול טקסט סרצ' או עבודה מול הדופ, כל מיני דברים. הכל קיים, כל הדברים שבעולם של ג'אווה שקיימים, בילט אין, לתוך סקאלה. כן. מבחינת הכלי פיתוח, הם מגיעים לרמה של הפיזור הסטודיו מבחינת נוחות, כמו אדיטר קונטיניו? שאלה מצוינת. שאלה מצוינת זה השקף הבא. IDEs, יש שניים עיקריים בסצנה. הראשון זה IntelliJ IDEA, שיש להם סקאלה פלאגינס, חבר'ה JetBrains. מי כאן מכיר את ריש הרפר? יופי, מי לא מכיר את ריש הרפר? סבבה, כולכם הולכים הביתה להכיר את ריש הרפר, בעצם לויז'ואל סטודיו, עושה את החיים ממש טובים, ומצד שני יש את סקאלה IDE, שזה סקאלה מעל אקליפס, שזה הרבה אנשים שהגיעו מעולם הג'אווה, מאוד מאוד נוח להם עם זה, לי אישית לא כל כך, זה טייפסייף, זה החבר'ה שמאחורי סקאלה שמתחזקים את זה ובונים את זה ומתקדמים. שני הדברים האלה חיים, נושמים ומתקדמים בקצב די מסחרר. אני יכול להגיד למשל שלפני שנתיים שנכנסתי לסקאלה, הפלאגין של סקאלה ל-IntelliJ IDEA היה די זוועתי, אבל עכשיו הוא ממש טוב. דברים, ופה למטה, אזכור של כבוד לנטבינס, סבליים וכולי, דברים שכאילו לא כל כך אכפת לי להזכיר אותם. רפל, מי כאן מכיר, יודע מה זה רפל? אוקיי. רפל זה בעצם יכולת בקומנד ליין לכתוב סקאלה. אני נכנס לאיזשהו קומנד ליין קונסול כזה, ואני אתחיל לכתוב סקאלה. למשל במקרה הזה כתבתי את סקאלה, ואז אני קיבלתי את הקומנד, את הפרומפט שזה סקאלה, אני אומר לו תעשה פייסט, אני מכניס לו איזשהו קוד, הוא מייצר בעצם כחלק מהקומנד ליין, מייצר לי את כל האובייקטים האלה, יש לי primes, יש לי sieve, יש לי get primes, אובייקטים או פונקציות וכולי, ואז אני יכול לעשות get primes 100.toList, זה בעצם קוד סקלאי חוקי לחלוטין, ואז אני אומר list, ואז הוא בעצם מייצר לי איזשהו list of integers של כל ה-primes מתחת ל-100. אני יכול לעשות ניסויים עם סקאלה, עם זה, אני יכול להגיד, רגע, מה קורה אם אני עושה 2 ועוד 3.0? מה קורה? אני נכנס לרפל, מהר מאוד, עושה 2 ועוד 3.0, והוא מחזיר לי איזשהו ול ואומר לי מאיזה טיפוס הוא וכו'. זה גם מאוד נוח לעשות דמויים קצרים, אנחנו לא ניכנס לזה, כי אני, הדמו שלי אולי טיפונת יותר ארוך. אוקיי, אין הרבה זמן. build system, בצורה מאוד מאוד פשוטה, ב.NET יש MS build, nant וכו'. לעולם של סקאלה יש שני כלים עיקריים, מייבן שהוא יותר טוב מאנט שאנחנו לא הולכים לדבר עליו, קצת בלוטד, קצת הוא נכתב בג'אווה, עבור ג'אווה וכל מיני דברים אחרים, אבל קודם כל התחיל מג'אווה, השתמשנו בו בניו ברנד אנליטיקס, ו-SBT שגם טיפ-טיפון השתמשנו בניו ברנד אנליטיקס, סימפל בילד טול שזה מאוד מאוד אירוני, כי סימפל זה הדבר האחרון שהוא, אבל הוא נכתב בסקאלה עם DSL סקלאי לחלוטין, והוא מכוון לייצר, לעשות בילדים
סקאלה, לדברים של סקאלה, written in Scala, for Scala. פריימוורקים, ממש בקצרה, play framework, שאולי שמעת את השם הזה כבר, שהוא מאוד קרוב ל-sp.net mvc, זה הריילס של סקאלה בעצם, גם על ידי טייפסייף, יש ליפט, יש סקלטרה, שסקלטרה הוא קרוב ל-non-cfx, אם מישהו כאן מכיר, או סינטרה של רובי וכו', לעשות rest services בעיקר, אבל לא רק. Object Relational Mapper זה סליק ששמענו עליו עכשיו, שהוא לא כל כך Object, הוא Functional Relational Mapper, ומצד שני יש את Squirrel, שבו השתמשנו ב-New Analytics, עכשיו אנחנו משתמשים ב-App My Day, אנחנו משתמשים בסליק וב-Play Framework. Squirrel הוא יותר Object Relational Mapper, לצערנו הוא קצת ננטש לאחרונה, יש בו כמה באגים ודברים שאני לא יודע אם הייתי ממליץ להיכנס לפרויקט חדש איתו, אבל שתדעו שהוא קיים. ויוניט טסטים, ספקס טסט וסקאלה טסט שהוא מאוד קרוב ל-N יוניט ויוניט. פרפורמנס עם סליק? אין מה? אין בעיה, פרפורמנס עם סליק? אנחנו משתמשים... סוף ההרצאה קודם אז נאמר שהכל שם בלוקינג. אפשר אבל פשוט לעטוף אותו בדברים שהם non-blocking, זה תמיד אפשר לעשות. זה בקשר לסליק. עכשיו, unit testing, שוב, אני נותן פה רשימה ממש ממש קצרה, ותשבו אחר כך ותסתכלו על זה אם זה רלוונטי, והכל מג'אווה. אוקיי, אז יש לי את JUnit ל-Unit Testing, ויש לי את כל, את Hibernate בשביל ORM וכולי, אפשר הכל להשתמש בזה. איפה מתחילים? מורידים את ה-JDK, מורידים את סקאלה, וזהו, יש לכם סקאלה. אפשר לשתוח את הרפל, אפשר להתחיל לכתוב קוד בסקאלה. אני ממליץ לגשת ל-JetBrains, להוריד את IntelliJ IDEA, יש Community Edition, שזה חינמי לחלוטין, אפשר להשתמש בו בסקאלה פלאגין, ובואו נראה רגע ממש בקצרה, מה זה? מישהו כותב דסטופ גוי בסקאלה? דסטופ גוי? יש פריימוורקים לעשות את זה של ג'אווה, ואין שום בעיה לעשות את זה. אבל זה לא כל כך העיקר, לפחות מה שאני מכיר. אז נניח, הורדתי בעצם את IntelliJ IDEA, יש לי פה Windows 8. עכשיו, אני בעצם, דבר ראשון שאני עושה עם IntelliJ IDEA, אני נכנס, מקנפג את הפלאגין. יש לי, מבעוד מועד התקנתי את סקאלה, כי לא ידעתי אם יהיה לי אינטרנט פה. ועכשיו כל מה שאני צריך לעשות זה בעצם לייצר פרויקט חדש. הפרויקט הזה יהיה מסוג סקאלה. אפתח פה, אני אחליט מה אני רוצה. הפרויקט SDK, סליחה, יש לי פה את סקאלה הום. אצלי התקנתי אותו בפרוגרם פייל סלש סקאלה. ופיניש. רגע, קליק. היה פספוס. ה-JDK, אני צריך לייצר אותו. איפה הוא ישב? טוב, פלת. טוב, נדלג על זה. מתנצל, גם אין לי ממש זמן להתעסק עם זה אז. אבל בגדול, מצטער. חזרנו, אוקיי. באמת, יש לי עוד שתי דקות, אז באמת נדלג על זה, ונדבר על איפה באמת מתחילים ללמוד. יש כמה מקומות. Twitter Scala School זה, טוויטר כתבו לאנשים שלהם, היי, אתם רוצים ללמוד סקאלה? הנה הדרך ללמוד סקאלה. בהמשך זה טיפה נתם מסתבך, אז אם אתם יכולים לעצור איפשהו באמצע. Tour of Scala זה משהו שטייפסייף כתבו. טייפסייף בעצם, שוב, המיינטיינרס של סקאלה. מישהו שממש לא היה מרוצה מזה כתב את Another Tour of Scala. ו-Functional Programming Principles in Scala זה קורס בקורסרה, שהוא כבר רץ פעמיים עם המון משתתפים. חבר'ה אצלנו באמת גם נכנסו שם כדי לעשות ולידציה לידע שלהם בסקאלה. קורס מצוין. מעביר אותו מרטין אודרסקי, מי שמאחורי סקאלה, בן אדם הדיקטטור מאחורי סקאלה. סקאלה באקזמפל זה איזשהו PDF שאפשר, הרבה מאוד דוגמאות של סקאלה. אני לא יודע איך לעשות ככה וככה. יש לי פה אקזמפל מאוד נחמד. ופרוגרמינג סקאלה זה איזשהו ספר, כבר second edition. מומלץ אם אתם אוהבים ללמוד יותר מספרים. וזהו, ויש לי עוד דקה בערך. אז אם יש שאלות או משהו, אז שנשארו. איפה השקפים? עכשיו, אני הבנתי שקודם כל ההרצאות עולות בווידאו,
זאת אומרת, כל ההרצאות יהיו זמינות גם עם מה שאני מדבר, גם עם השקפים, אבל שקפים האלה יש לינקים, וכל המצגות יהיו, אם אני לא טועה, Creative Commons, אפשר להוריד אותם אחר כך, אני לא בטוח איפה הם ישבו, אבל אני אברר את זה, ואני מניח שהודעה תשלח פשוט דרך האיבנט או משהו כזה. כן. מה הניסיון שלך אומר על הביצועים של JVM מול CLR? הניסיון שלי. בשאלה של מה יותר הביצועים יותר טובים JVM או CLR, היא שאלה שב-99% מהמקרים לא משנה. שזה קצת מוזר לשמוע את התשובה הזאת, אבל זה מאוד נכון. כי בסופו של דבר אנחנו כיום עובדים על, רובנו עובדים על מערכות שהן מערכות עבודה מול דאטאבייס ועבודה מול, לא יודע, עם הווב וכולי, והמהירות של הפריימורק או מהירות של הרנטיים היא דבר שולי יחסית. אני צריך עוד להוסיף מחשב? אני אוסיף מחשב, זה ממש זול לי. עכשיו, אני אומר את זה משתי סיבות. א', אני לא מספיק מכיר את הנושא הזה, כי לא מספיק חקרתי אותו עד הסוף, אבל ב', לא הייתי צריך לחקור אותו עד הסוף אף פעם, כי לא נדרשתי אף פעם באמת לעשות את הבדיקה הזאת של למה זה איתי יותר, איתי מדי ברמת הרנטיים. קצת, אתה יודע, ברוטלי אנסט קצת. כן. האם קרה פעם מסב שעדכון של JVM שבר את הכל סקאלה? עדכון של JVM ששובר את הקוד סקאלה. אז קודם כל נתחיל מזה שה-JVM לא מתעדכן כל כך הרבה. הוא מתעדכן כן עם security issues ודברים כאלה, אבל לא כל כך הרבה מתעדכן, ולא, מעולם זה לא קרה, וברמה של, ברמה של סקאלה הם דואגים מאוד שתוכל לעבוד מעל JVM בגרסה 6, 1.6, 7, 8 שעוד מעט מדברים על עוד מעט שהוא יצא. זאת אומרת, זה לא משנה איזה JVM יש לך, סקאלה יעבוד מעליו. כמובן שסקאלה. מינימום זה 6? מעדיפים זה. אם אני לא טועה, זה 6, יכול להיות שאני טועה. מינימום זה 6 או 5? כן, 5 נראה לי בעצם, זה המינימום. באתר של סקאלה שמורדתי היום כתוב שהריקוויירמנט זה 6. 6? אז הנה, אז יש לנו תשובה מעודכנת, 6. אז JDK 6 זה המינימום שצריך בשביל להריץ את זה. כן, אז יש איזשהו, יש פרפורמנס גיין, די ברור שיש פרפורמנס גיין שאתה משדרג את ה-JVM. לסקאלה זה לא משנה. הפיצ'רים הם אותם פיצ'רים, פשוט מעל JVM אחר. עוד שאלות? כן. כמה סטאק טריסים ברורים? זו שאלה מעניינת. זהו, זו שאלה טובה, כי יש הרבה מאוד דברים, בסופו של דבר הסטאק טריסים מגיעים מתוך ה-JVM. וה-JVM, יש כל מיני שכבות באמצע של קוד שמג'ונרט, או קלאסים שמג'ונרטים, או whatever, ויש הרבה מאוד באמצע רמות שאפשר פשוט להתעלם מהם. עכשיו, למשל באינטליג'י, שאני רגיל לעבוד איתו, אז מה שקורה זה, אם רואים את הסטאק טריס, אז הוא פשוט מאפיר את כל השכבות. שהן לא רלוונטיות לקוד שלי בכלל. ואז אני לא צריך בכלל לדאוג לזה. זה כמו של, יש ב-Visual Studio את Adjust My Code. דומה מאוד לזה, אבל אני יכול להחליט להיכנס פנימה לתוך זה. עכשיו, אחד היתרונות האדירים בסקאלה היא שזה open source. זאת אומרת, אני יכול לדבג פנימה לשירות לקוד שאני באמת מריץ. זה גם הפריימורק, גם הקומפיילר, כל דבר שם הוא בעצם פתוח. והקומיוניטי גם עוזר לשפר אותו. את שימוש בלייברי של ג'אווה, כמה מתוך זה קשה? שימוש בלייברי של ג'אווה לא קשה בכלל. למה? יש המרה מקולקשנים של ג'אווה לקולקשנים של סקאלה, בילט אין לתוך סקאלה. יש, זאת אומרת, צריך לעשות אימפורט מסוים, אבל זה די בילט אין. עבודה, שוב, השפה מאפשרת לך לעשות ורז, מאפשרת לך לעשות immutable collections. אפשר לעשות את זה, זה לא נראה סקלאי, אבל בהחלט אפשר לעשות את זה. השתמשתי כבר אינספור פעמים בפריימורקים ולייבריז של ג'אווה, שזה מאוד מאוד קל, זה פשוט drop in place. הטייפים של ג'אווה נראים לטייפים של סקאלה? הטייפים של ג'אווה הם לא לחלוטין זהים לטייפים של סקאלה, כי לסקאלה יש את הטייפ סיסטם בפני עצמו, אבל ההמרות
הן בדרך כלל נעשות מאחורי הקלעים. אתה אפילו לא מודע לזה שהוא עובר נניח מאינטג'ר לאינט. שאינט זה הטיפוס בסקאלה, ואינטג'ר, מה? דברים הקלים, דברים יותר קשים זה קולקשנס, כאילו, מה שרוב הקולקשנס בסקאלה זה אינט, בג'אווה זה... כן. אז כמו שאמרתי, אפשר קולקשנים למשל, לייצר מיוטבל קולקשנס, אם זה באמת הדרך, מה שצריך לעשות. בנוסף לזה, כל הסטנדרד הלייברי, בעצם כל הבייסיק קלאסס של ג'אווה, גם ניתנות לשימוש בתוך סקאלה. סקאלה פשוט לוקח ושם מעל זה איזשהו טייפ סיסטם בפני עצמו, שיש לו את הרולס שלו ויש לו את היכולת לאכוף אותו. הוא יכול להיות מיוטבל, כן. אפילו אם תעבוד עם אובייקט מתוך סקאלה, הגדרתי קלאס עם var x. אני יכול לשנות את x, כי יש את זה בילטין בתוך השפה. טוב, אוקיי, אז תודה רבה. אחרי זה אפשר יהיה לשאול עוד שאלות אם אתם רוצים. תודה.